טבלה מעניינת עם החדשות המוקדמות שדונלד טראמפ ייכנס את תפקידו לבית הלבן ו-20 בינואר, שזה כ"ב טבת תשע"ו, ו-20 בינואר כבר 2017. אם כן, טבלה מעניינת כפי שנראה מלמדת אולי על התוכנית הזאת, וכפי שנראה גם הטבלה מופיעה רק בספר אחד, שזה אסון משמעותי, כפי שאפשר לראות בספר במדבר, רק 99 אותיות בשורה, רק בכמה פרקים, בעצם מתת זין עד י"ח, וההופעה המעניינת של דונלד וטראמפ מופיע בצורה מעניינת, וגם ימונה לנשיא ארצות הברית, והתאריך המעניין כמובן פ"ב, הכל אותו דילוג, למעשה רק מחולק בצורה כזאת, טבת. כן, טבלה מעניינת, ועוד פעם מלמדת שהכל בתורה. כן, כפי שראינו בתורה שהוא יבחר, אז יש פה גם טבלה מעניינת על להיכנסו לבית הלבן. כמובן שהכל תלוי בדברים אחרים, יש בחירה חופשית, יש דברים אחרים שיכולים למנוע את זה, אבל התוכנית מעניינת שמופיעה בצורה ממש ברורה בטבלה הזו.